טוב, מלאכת של הבן צריך לדון בה בכמה צדדים. קודם כל, מה האב של המלאכה? מה המהות של המלאכה? במה מלבנים? מה מלבנים? וליבון ביין או במשקים שלא, וסחיטה. אז נראה את זה לפי הרמב״ם. הרמב״ם בפרק ת' הלכה י', שפרק ת' זה אבות, כן? המלבן את הצמר או את הפשטן או את השני, וכן כל כיצא בו ממה שדרכו להתלבן חייב. וכמה שיעורו? כדי לטוות ממנו חוט אחד, אורכו כמלוא רוחב הסיד כפול, שהוא אורך 4 טפחים. אז אתם רואים מיד שהרמב״ם מגדיר את מלבן, מלבן את הצמר או את הפשטן. מה הפירוש? הצמר כשמוצאים אותו מהכבשה והפשטן כשקוטפים אותו מהאדמה הוא מלוכלך. הוא צריך ללבן אותו, אבל זה לא קיבוס. מלבנים את הצמר כדי להכין ממנו את החוט של הבגדים. אבל בהלכה י' א' הוא כותב, המחבס בגדים, הרי הוא תולדת מלבן, לחייב. למה זה תולדה ולא אב? כותב, כדי לפרש שזה תולדה של מלבן? מה? שקיבוס זה תולדה של מלבן. הנה, המחבס את הבגדים, הרי זה תולדת מלבן, לחייב. למה לפי הרמב״ם זה תולדה ולא אב? מה אב? מה היחס בין אב לתולדה? האב זה בצמר, בחומר גלם, והתולדה זה בבגד עצמו. אז זה משהו אחר, זה ללבן את הצמר, וזה לחבס בגד, להחזיר אותו למצבו. הרי הצמר, לפני שהוא נהיה ראוי, אתה עושה אותו ראוי, על ידי הליבון אתה עושה אותו ראוי. הבגד היה בגד, רק הוא התלכלך, אתה מחבס אותו, אתה מחזיר אותו למצבו, זה תולדה, זה לא אב. אבל לא כולם מסכימים לזה. שרשי. בעצם לפי הרמב״ם זה ההכתרה של החומר. בדיוק, בדיוק. תראו ברשי, בזבחים צדיק ד' עמוד א', הוא אומר שכיבוס אב מלאכה. רשי לא מבחין בין כיבוס לבין ליבון. אבל הרמב״ם מבחין. כן, כן, נכון, אבל מפורש בעצם בזבחים שזה כיבוס זה אב, ולפי הרמב״ם כיבוס זה תולדה. למדנו בשבוע שעבר הבדל בין אב ותולדה לפי רבי אברהם בין הרמב״ם. עכשיו י' א', והסוחט את הבגד עד שיוציא המים שבו, הרי זה מחבס. חייב. יש לנו כמה וכמה גמרות על סחיטה, והראשונים דנים מה הבעיה בסחיטה, אם מפרק, דש, או מלבן. והנה הרמב״ם כותב פה שסוחט בגד זה כביסה. שימו לב, האם הוא מלבן? לא, הוא לא מלבן בכלל. אם תיקח בגד מלוכלך, תסחט אותו מהיום עד מחר, הוא יהיה לבן? איך הוא יהיה לבן? אם אתה לא תחבס אותו, הוא לא יהיה לבן. אז מה זה, איזה ליבון זה? אומר הרמב״ם שהסחיטה מצורכי כיבוס כמו שהגסה מצורכי הבישול. זאת אומרת, מה שהרמב״ם אומר, זה סחיטה עצמה היא לא מלבנת שום דבר, היא לא מנקה ולא שום דבר. אבל הסחיטה היא מצורכי הכיבוס, זו הגדרה מיוחדת של הרמב״ם. מה הפירוש? לפי הרמב״ם, מלאכה זה תהליך. וכיוון שבתהליך הכביסה יש גם כיבוס, סחיטה, כל מכונת כביסה, יש לה שלב של סחיטה, כל מי שמקבס ביד צריך לזחות, אז הסחיטה הפכה להיות בעצמה המלאכה, כי היא חלק מהתהליך של הכביסה. זה החידוש של הרמב״ם. כלומר, האב זה מלבן, התולדה זה מחבס, הסחיטה זה חלק מתהליך הכיבוס.
ולכן היא הופכת להיות מלאכה בפני עצמה. למרות שהיא לא משיגה את המטרות של המלאכה. אבל כיוון שכל מי שמחבס גם סוחט, אז הסחיטה הפכה להיות. זה חידוש גדול של הרמב״ם, שמצילו אותו בכמה מקומות. אני אראה לכם את המקומות. למה בשאר המלאכות נאמר? יש, הנה, הוא בעצמו מביא. כמו שההגסה מצורכי הבישול, מגיס. כך אוכל עם תבלינים, תגיס מהיום עד מחר, זה יבשל אותו. כן, לא כל דבר, אבל קודם כל נראה לך איפה יש. אחר כך תגיד לי למה אין. מגיס, הוא מבשל משהו כשהוא מגיס. לא. אבל בתהליך הבישול גם מערבבים. לא כולם הבינו ככה. ראשונים אחרים הבינו שהסחיטה זה קיבוץ, שההרגסה זה בישול. הוא אומר לא, זה מצורכי הבישול. תוך כדי תהליך הבישול, יש סחיטה. אני אראה לכם עוד דוגמאות. רגע. אני אראה לכם עוד שתי דוגמאות. זה קידוש גדול. אתה שומע היום קידוש גדול. תתרגש קודם, אחר כך. תשאל. בצובע, רמב״ם כותב ביוד ג' הצובע החוט של כה ארבעה טפחים, זה אב מלאכה. יוד ד' העושה עין הצבע, הרי זה תולדת צובע וחייו. מה זה אין הצבע? בצד. נותן קלקנטוס לתוך מי הפצה שנעשה הכל שחור, או שנתן הסטיס לתוך מי קרקום שנעשה הכל ירוק, וכן כל קלצה בזה. אתם שומעים? מה הוא צבע? הוא לא צבע שום דבר. אז יש כאלה שפקשו שהוא צבע את המים. לא יעלה על הדעת, כי רמב״ם אומר, וכמה שיעורו, כדי לצבוע בחוץ, שיורכו ארבעה תפרים. אז הרי ומקשה, קשה לי. לא הייתי סבוק שהתחייב בשום צובע, עד שיצבע איזה דבר שנגמרה בו מלאכת הצביעה. אבל צביעת מים אינה לצורך עצמה. ושריית דיו זה לא בשום צבע, זה בשום בישול בכלל. הוא חולק על כל המקור של הרמב״ם. אבל מה הרמב״ם מבין? שהכנת צבע, היא צובע. מה צבעת? לא צבעת שום דבר. אז אמרתי שזה אותו דבר. זה חלק מתהליך של הצביעה. הכנת הצבע. עכשיו בואו נראה עוד דוגמה. בטובע. יש הרבה. אני אראה לכם עוד. הוא אומר כושר. תופר, בתופר, בוא נראה. התופר, תראו, פה זה מפורש. פרק י' הלכת ת'. התופר שתי תפירות, חייב וכו'. והלכה י' הוא כותב, סליחה, סוף הלכת ת', והמותח חוט אחד של תפירה בשבת, חייב מפני שהוא צורכי התפירה. מה זה מותח חוט אחד? זה מובא בגמרא. אבל איך רש"י מפרש בגמרא? אמר רב, המותח חוט של תפירה בבת חבטה, פרש רש"י, בגד התפור ועומד, והניח חוט ארוך, ונפרשו שתי חתיכות הבגד, הוא מותח חוט ומהדק את החתיכות. זה מה שמפרש הרמב״ם? לא. הרמב״ם אומר, מי שמותח חוט חייב, פני שהוא מצורכי התפירה. הוא לא תפר שום דבר. זה מצורכי התפירה. תהליך של התפירה. הבאת לכם שלוש דוגמאות חד משמעיות. ארבע כבר יש לנו. יש לנו בסוחט, זה מצורכי הכביסה, למרות שהוא לא מחבס עכשיו את הבגד. אבל זה חלק מתהליך הכביסה. מכין עין הצבע, חלק מצובע. מגיס, חלק מתהליך הבישול. מותח את החוט, חלק מתהליך התפירה. יש לנו עוד דוגמה כזאת במעבד. אני אראה לכם. רק שנייה. נגמור, תמצאו עוד. מעבד. מעבד מן האור כדי לעשות קמע. אם אדם מכין מי מלח, הרמב״ם כותב בפרק כף ג' כן,
מערב בפרק כ"ב, מערב אדם מי המלח ושבת, עובל בו פתאום, עושה מעט, אבל לא הרבה, נראה כעושה מלאכה ממלאכת התבשיל. פירוש שונה מכל המפרשים. כל המפרשים מסבירים שזה דומה למעבד ועוד כל מיני שיטות. הרמב״ם אומר, מי מלח עזים הם נראה כעושה מלאכה מלאכת תבשיל. פה זה לא ממש מלאכה, נראה כעושה מלאכה. רוב המפרשים, למה? כי הוא מכין לו את מי המלח, עכשיו הוא לא בישל שום דבר. הוא יכבוש בהם, אבל המי מלח עצמם זה לא כבישה. מה כבשת? את המים? אז הבאת לכם אם כן סדרת דוגמאות שאצל הרמב״ם, תהליך של המלאכה הוא חלק מהמלאכה. והאמת, שעד שאנחנו אומרים ברמב״ם, אפשר להגיד במשנה, המסך, מה זה מסך? עושה את המסכת שבה הוא ירוג, הוא לא הרג שום דבר. סך הכל הוא בנה את המסכת. אבל זה התהליך, ככה הורגים. בונים את הריבוע הזה עם מסמרים, ואז מותחים חוטים והורגים. אז זה חלק מתהליך, זה כבר במשנה עצמה. כן? אבל זה חידוש גדול שאמרתי פעם ברמב״ם, ולפי זה שחיטה, זה כיבוס מצד צורכי הכיבוס, לא מצד שהיא בעצמה הכיבוס. מצד שכל מי שמחבס גם שוחט. זה חלק מתהליך הכיבוס. עכשיו השאלות, כן. עשית ראשון הרבה, עצרתי אותך, כן. לא, כאילו, מה ההבדל המהותי בין זה לבין למה שאני מרים מחרישה אני לא עובר על חורש? שמה? שאני מרים, להרים את המחרישה. להרים את המחרישה זה תהליך של חרישה? תהליך משמעותי, לא להרים. למתוח את החוט של התפירה, אתה לא יכול לתפור בלי שלפני זה אתה מכין את החוט. החוט הוא חלק מהחיית, זה המלאכה המקצועית, הבעל מקצוע עושה את זה. חרישה, להרים מחרישה, מה זה להרים מחרישה? לאסוף את העומרים בלי לקשור עדיין, זה גם חלק מהעומרים. חלק ממה? לאסוף את העומרים, בהחלט זה מהמר. מי אמר לך שבלקשור דווקא? בסדר, יכול להגיד שדווקא בלקשור זה מתקיים, קיימה, זה חשוב, בסדר, יש עוד כל מיני הגדרות במלאכות. כן, מה עשית להביא דוגמה? פשוט, רב אולי גם תראות דוגמה של... של לא, לא, רמב״ם ראינו, והיא שחיתה. תקרא מכונת כביסה, תראה מה היא עושה, אתה שם מים. כן, אתה יכול להגיד, אנחנו נדבר על זה, השריעה. הרי מה התהליך הכביסה? אתה משרה במים, אתה משפשף, ואתה שוחט. מנקה ושוחט. בגמרא רואים שיש דברים ששריעתו זהו כיבוסו. מה פירוש שריעתו זה כיבוסו? זה התחלה של התהליך. מה? לא שמעתי. כן, זה המחלוקת. שיש דברים ששריעתם זהו כיבוסה. כמובן, שם אתה יכול להגיד, לא, אין לך הכרח. אתה יכול להגיד שהשריעה באמת מוציאה את הלכלוך. המים מוציאים את הלכלוך. כן, אבל שחיטה סתם היא לא מוציאה שום דבר, היא מוציאה את המים. אבל זה חלק מתהליך הכביסה, להרשות במים, לשחות, זה שחיטה, תסתכלו בכל מכונת, כיבסתם פעם בגד, זה חלק מהתהליך. טוב, אז לכן, לפי הרמב״ם זה מעניין מאוד, שהאב זה בצמר עצמו, והתולדה זה כיבוס במים, והתהליך זה השחיטה. אתה מספיק ככה את הרמב״ן, שאומר שמלבן כדרך צובע? לא יודע, אני לא יודע איך להסביר את הרמב״ן הזה, אני... לא, אפשר להגיד שכמו שפה סוחט זה חלק מהתהליך, גם מצובע זה חלק... לא יודע, לא יודע מה לומר, אני חושב שההפך, שהוא ראה את המלבן כמצהיל, כמחזיר את הצבע המקורי של הצמר. כן, אני לא יודע, אבל לא יודע, את הרמב״ן הזה אני לא יודע לפרש לך, הוא באמת קשה, לא יודע איך להגיד אותו. גם אני לא בטוח מה הנוסחה שם, אני לא יודע. עכשיו נשאל. שאלה מאוד מאוד מעניינת ומאוד נפקמינה לדינה. בבישול, אם הוא מבשל בשמש, מה למדנו? מותר. למה מותר? הוא בישל. הוא בישל. אז שאלנו אז, רש"י אמר שזה אין דרך. אז שאלנו, מה הדין אחד יבשל במיקרו, אחד יבשל היום בדוד שמש, שדרך,
לפי רש"י יהיה חייב, אבל לא משמע כך. הרבה מפרשים מבינים שזה לא היה במשכן, לא בישלו בשמש, לא בישלו. הר"ן מתלבט, אם אחד כובש כבשים, אם זה נקרא בישול לגבי שבת, לגבי יורדיה זה נקרא בישול. לגבי שבת הוא מתלבט בזה. אז מה הפירוט? אבל מה מקובל? שבישול זה באש. זהו. אם זה לא באש, זה לא דאורייתא. בשמש מותר לכתחילה. לפי זה צריך לשאול גם על מלבן. האם מלבן זה דווקא במים ובאש. יש לנו מקורות על מים ויש לנו מקורות על אש. אגב, יש גם ליבון של צמר לפני הגזיזה, שמעבירים את הצון במים. בסדר, אבל זה אותו עיקרון. מה? כן, זה ממש מלבן. יש ירושלמי כזה. אז... מה, ללבן בדברים, נגיד, שכתוב לגבי נידה? מה? כן, בדיוק. בדיוק הדברים האלה, והיום עוד הרבה דברים. כלומר, השאלה אם בחומרי ניקוי זה נקרא מלבן. אז או, למה אתה הולך רחוק? אתה מוציא במברשת של אבק, את האבק. זה נקרא מלבן? יש מברשת בגדים, אתה מוציא, יש לך... שיש לו מקבט, יש לו מבריש, מבריש את החליפה, הם לא מברישים כלום, אבל אנשים קפדנים, אז הם מברישים, מנקים, מוצאים את האבק. אז מה, זה מלבן? זה ראשי כן. מה? זה ראשי כן. אומרים הרבה מפרשים, לא, רק במים. יכול להיות שזה מכה פטיש, אם זה גמר מלאכה, יכול להיות שזה תקן, אבל לא מלבן. למה? זה מלבן, זה במים. יש גם מקור, אני רוצה רק להביא לכם את זה, שמלבן זה גם באש. אני רוצה למצוא לכם את זה. הוא מגפר, בירושלמי. מגפר. מלבן את העצים בגופרית. חייב משום מלבן. אז זה דוגמה מעניינת. של ליבון באש, ובאמת, הרב, אז יש ליבון באש, יש גם בירושלמי, המיינטון, אבן, לא משנה, יש ליבון באש. אז באמת, בסוף זמן הרבך אומר להלכה, שכנראה כמו שקיבלו שבישול זה רק בחום, אז קיבלו שקיבוס זה או במים או באש, דווקא מן היום, יש כל מיני שיטות קיבוס אחרות. אני חושב שניקוי יבש זה כן יקרה באש, ניקוי יבש זה באוויר חם, עד כמה שאני יודע. אתם יודעים איך זה ניקוי יבש? נדמה לי שמזרימים אוויר, מה? קיטור עדים. נדמה לי שקיטור, לא עדים, זה יבש, חליפה, יתקלקל. אז אין לכם חליפות, אתם לא עושים ניקוי יבש. אבל... תליטות, נכון. אז זה בקיטור, באוויר חם. אז אולי זה כמו חום. אבל מה הדין? אם אחד מחבס בסממנים, כמו בנידה, נכון? שבעה סממנים מעביר את הכתם. אז אתה יכול להגיד שגם שם זה עם מים. אבל אם אדם ישים חומרי ניקוי, בלי מים. יש לו כיפה, הוא רוצה כתם, הוא שם על זה איזה אבקה, איזה חומר, והוא מנקה את זה. לפי זה לא, זה לא קיבוץ. כלומר, העיקרון, לא חשוב לי הדוגמאות, העיקרון לפי זה שלא המטרה קובעת את הכיבוס, אלא גם השיטה, וזה מה שרואים בבישול. הרי גם בחמה, בצייד, בשנה, מים התחממו. בכל זאת, אנחנו רואים שזה מותר. זאת אומרת שזה לא תלוי רק במטרה, תלוי בתהליך, או ככה במשקל, או ככה בני אדם עושים, לא משנה. אבל יש סיבה, אבל אתה רואה שיש בישול רק באש. אז אומר משהו זלמן, אז גם קיבוץ זה רק במים ובאש, כי זה מה שמצינו, כן. אז תולדות חמה, כאילו, תולדות חמותה. זה גזרה. תולדות חמותה כאילו מוקד חמים, כאילו. כן. בגלל שזה אפשרי. אבל נגיד ראשי גר בצרפת, הוא לא, אין דבר כזה, כאילו אין לו איך. תוכל שקורא רוב השנה קר שם. אין לו מה, לא הבנתי. רוב השנה קר שם, אבל בטוח שהוא יודע שאין די שאין לו התכנות לזה שזה. לא יכול להיות, אני לא חושב, אולי ידע שאפשר לבשל בשמש, מה? לא, זה לא מפוצץ לה. לא יודע, לא יודע,
נראה שגר בצרפת, אני יודע מה קורה בעולם. אני לא יודע, אני לא, לא, יותר נראה לי שזה, יכול להיות, גם בגלל שרוב בני אדם לא עושים, בגלל שלא במשכן, לא יודע, אבל זה עובדה, שליבון מוזכר במים ובחום, ובבישול מוזכר בחום, לא מוזכר בצורה אחרת. אפשר להסביר שאם לא תשתמש במים, אז כאילו, חומר ליקוי עוזר כדי להוציא את הכתם. בסדר. אם לא תשתמש במים... אוקיי, אבל אם יהיה חומר... בסדר, אוקיי, אבל אם יהיה חומר שינקה בלי מים, רווק, הבאת לך דוגמה. הבאת לך דוגמה, אתה מנהל רווק, אתה מלבן את הבגד, בלי ספק. בלי מים, בלי כלום, ניקית אותו. אז בין... זה היה מלוכלך, מלא רווק. דיברה על קטן. מה? דיברה על קטן, לא דיברה על דבר. יפה, זה מה שאתה אומר. כלומר שרק כשדבר שצריך מים מזמין עוד, זה נקרא מלבן. אבל לכלוך שאתה יכול להוציא אותו, אתה אומר, זה מצד הלכלוך, לא מצד המים. יכול להיות. אז זה דבר חשוב מאוד לדעת. טוב, עכשיו נדבר על החומרים. חומרים שמצינו להם כיבוס. אז מצינו בצמר. ובפשטן, זה הדוגמאות שהביא הרמב״ם, ומצינו כיבוס בבגדים. וזה הדוגמאות שמצינו של כיבוס. השאלה האם יש כיבוס בחומרים אחרים, לא בגדים. אז מצינו שני דברים, אור ושיער. אז שיטת הרמב״ם כידוע שאין שחיטה בשיער. ואת הגמרא שם, שמביאה לה שיער, שמן בשערה, הוא מסביר שבכלי. הרמב״ם כותב בפירוש, בפרק ט', אין שחיטה בשיער, והוא הדין לאור, שהם חייבים על שחיטתו. אין שחיטה בשיער, ואין שחיטה באור. שחיטה היא בבגד. אין שחיטה בשיער, ואין שחיטה באור. זה שיטת הרמב״ם. עכשיו, לפי זה, צריך לשאול על חומרים אחרים. פלסטיק, סינתטי. רוב הבגדים שלנו היום זה סינתטי. מפות, שולחן, דברים סינתטיים. האם יש בהם שחיטה או לא? אז אפשר להגיד שאין שחיטה בשיער ואור, זה משהו טכני. שזה לא נבלע בפנים, ולכן אי אפשר לשחוט, זה לא שחיטה. המים נבלעים בין השיערות. או על האור, זה לא בתוך, לא נכנס בפנים. אז לפי זה, היום שעושים בגד מחוטים סינתטיים, זה הופך להיות בגד רגיל. אז יש שחיטה. כלומר, אם נגיד שהרמב״ם זה לא איזה עיקרון, כן? הרמב״ם אומר מציאות, שבשיער ובאור אין שחיטה. אבל אם זה יהיה דבר, נפקא מינה, הנשים שעושות כלים, כן? אז הן לוקחות במקום ברזלית, דבר כזה מסינתטי, לא יודע איך קוראים לזה, ניילונית. אתם מסתכלים עליי כאילו לא שטפתם כלים בשבת. מלוקחים ניילונית. אתה יודע מה זה ניילונית? כמו הברזל שהיה, אבל מניילון. כן, יש כחול, אדום, בשרי, חלבי, לוקחים ניילונית. למה? כי אין שחיטה וזה לא נספג. אבל אם אתה תשחוט לזה, כן יצא מים, כבר... אבל זה כמו שיער, שגם בשיער היא תשחט את השיער, יצא מים. אבל בין שערה לשערה, זה לא נקרא סוחט, רק אם זה נבלע. אז לפי זה, ההגדרה הפשוטה, זה חומר שנבלע, חומר שלא נבלע. אז אם באמת מפה סינתטית לא תבלע, לא יהיה בזה שחיטה. או אם ציצית, כבר לא לובשים היום את הציציות האלה, פעם זה היה מאוד מקובל, מחוטי ניילון. הם כבר לא לובשים. לא, ציצית טלית קטן, היו פעם עושים מחוטי ניילון. אבל עושים הרבה דברים מחוטי ניילון. אז שוב, שאלה היא מציאותית, אם זה בולע או לא בולע. אם נגיד שזה עקרונית, ששחיטה זה רק בבגד, אז כמובן זה רק בבגד. אבל אם נגיד שזה לא עקרוני, זה רק... עכשיו, מה עם דברים אחרים? מה אם אדם יוציא לכלוך מעל השולחן? יקרה מלבן? שולחן עץ, תלך לך, הוא מנקה אותו. עם מים. עם מים. כל דבר בטעות, גם בגד שתלך בטעות. זה לא כיבוס. למה?
לא שאלה זה שהוא קיבוץ, אבל מלבן זה דווקא קיבוץ? מה עם האב? אתה מדבר על התולדה, על קיבוץ. למה זה לא... אבל רק בצמר. אז לפי זה, אם יש לך שולחן, אם יש לך... אתה מנקה את הטנק, אתה מנקה כל דבר, משטחים, אין בזה כלום. זה לא יהיה מלבן. כי אם לפי זה, מלבן זה דווקא בצמר, חבר זה דווקא בבגדים. אז דברים, חומרים אחרים שמנקים אותם... תולדה. לא יהיה... כן. אז למשל, לשאוב אבק מהרצפה, זה לא יהיה מלבן. כן. זה לא מלבן. למה? זה לא בגד, וזה לא ליבון הצמר. ככה נראה, לכאורה. עכשיו, זה לגבי החומרים. עכשיו נדבר על במה מחפשים. טוב, קודם כל רק נגמור את העניין הזה של העור והשיער. זאת סוגיה גדולה. עניין השיער, שבת קכ"ח, לגבי יולדת. אם הייתה צריכה לשמן, חברתה מביאה לה בשערה. טיפוק לה משום שחיטה. רבא רבי יוסף דמי תרבה, אין שחיטה בשיער. אומר רש"י שהוא קשה ואינו בולע. אבל רש"י אמר, אפילו תמה יש שחיטה בשיער, מביאה לה בכלי דרך שערה. אז זה מחלוקת רבא רבי יוסף ורב רש"י, ופוסקים הלכה, הרמב"ם פוסק בפירוש, כרבא רבי יוסף, שאין שחיטה בשיער. לגבי, ורש"י מסביר, שהוא קשה ואינו בולע. לגבי עור, אז המשנה בזבחים אומרת, אחד הבגד, אחד השק, אחד העור, טעונים קיבוץ. שואלת הגמרא בצבחים צדיק ד', למה דעור בר קיבוץ הוא? ורמינו בשבת, הייתה עליו לשלשת וככה בסמרטוט, התא של עור, נותן עליה מים עד שתכלה. זאת אומרת, הגמרא, זה מחלוקת תנאים, לא קשה, רבנן, האחרים. כמען, אז עד הממחיה, סדין מסגיעין, קיים נה כמד עירה ושחשינה למסנה במאיה, היו משחשכים לו את הנעליים במים ונקות אותם. כמען, כרבנן. שואלת הגמרא, ומי עיקר, מישהו שאומר שהאור לאו בקיבוץ, אז הוא אומר, רבה ברקים, באור רע, הערך. טוב, אז מחלוקת ראשונים, רוב הראשונים לומדים, שבעור רך זה קיבוץ, חייבים. אבל לפי הרמב״ם, כן, אומר שאין כביסה בעור בכלל. הוא הדין לעור, שאין חייבים על שחיטתו. בואו נסתכל בהמלכות דרבנן של הרמב״ם. פרק היום. אני קורא, המחבס חייב משום מלבן, והסוחט כסות חייב מפני שהוא מחבס, כן? כמו שאמרתי לכם. לפיכך, אסור לדחוק, מטלית או מוח וכיוצא בהם, בפי השישה, זה בגד, כדי לסותמה, שמא יבוא לידי סחיטה. עוד מעט נדבר על המים והיין, זה סיפור. ואין כקרחים בספרוג, אלא אם כן יש לו בית אחיזה שלא יסחוט. עכשיו, מה זה הספוג הזה? ספוג זה מהים. נו, זה לא בגד. זה חומר אחר. זה חיה. זה משהו מהים. אז למה כן יסחיטה? אז צריך להגיד שזה בולע. שהחומר הזה בולע מים, אין ברירה. אחרת זה, למה זה שונה מהאור? ואין מכסים חבית של מים בבגד זה לא מוחק, זה רע שמה יסחוט. אז זה כל הדין ששחיטה בבגד. עכשיו שימו לב. טיט שעל בגבי בגדו, קסקסו מבפנים ואינו קסקסו בחוץ, גזרה שמה יחבס. זה לא קיבוץ, אבל זה גזרה, כי זה צורה של קיבוץ. השפשוף הוא אחד משלבי הקיבוץ. הוא מותר לגדו בציפורן ואינו חושש שמה ילבנו. הוא קסקס את הסודר, אסור בפני שהוא מלבנו, החלוק מותר. פה הכל מדברים בבגד, אבל בקיבוץ, לא במים. כן? אז זה גזירה דרבנן. מנעל או סנדל שתותח ביתית או בצרם, תר שחשכו במים וחבסו, אסור. ואין מגרדים
לא מנהלים ולא סנדלים חדשים, שחים אותם, קרחים את הישנים. קרו כסף לצורה התינוק, קרו בסמרטוט, היה של אור, נותן המים, מה שתכלה. בקיצור, מה רואים מכל זה? שהאור מותר לשים עליו מים, אבל אסור לשחשך אותו. סנדל אסור לשחשך אותו. אבל זה דרבנן, זה לא דאורייתא. גם מה שאמר קודם, טיט שעל בגדו, זה הכל דרבנן, ולכן יש חילוק. אם מקסקסו מבפנים, הוא כזו חוץ, גם כי זה רק גזרה שמה יחבש. מי שנתכלכה ידו ביתית, מקלכה בזנב הסוס, זנב הפרה, מפה קשה, ולא מפה שחיים כדי שלא יבוא לחבש את המפה. כלומר, זה עצמו לא נקרא מחבש, אבל כדי שלא יבוא לחבש את המפה. עכשיו עוד דין, שהוא מאוד קשה, יש שם המון המון הסברים בגאונים, אבל נקרא אותו, כי זה חשוב לגבי מה שאמרנו קודם. אסור לתקן בית יד של בגדים ולשוברם שברים שברים כדרך שמתקנים בכל בגדים כשמחבשים אותם. לא יודע מה זה בדיוק, עם המילן, מקפלים, זה, לא יודע. וכן, אין מקפלים הבגדים בשבת כדרך שעושים בכל בבגדים שחבשו אותם. למה לא מקפלים? זה משנה. מקפלים. אומר הרמב״ם, למה לא מקפלים? כי זה, בדרך כלל איך מפרשים את המשנה? מה האיסור במשנה? הכנה, משבת לחול. לא שזה מלאכה. אבל הרמב״ם אומר שזה כמו כיבוס. כדרך שעושים בחול בגדים כשיחבשו אותם. כל... זה שתה מיוחדת של הרמב״ם, אף אחד לא אומר את זה. כן? מקפלים, מתקנים, מציעים את המיטות, מלא שמציעים את המיטות, זה לא כיפול. עכשיו, גם הרמב״ם יגיד, הכנה. מלא שבת לשבת, לא שבת למצעי שבת. אז מה זה מקפלים את הכלים? אומר הרמב״ם, זה כמו כיבוס. אז שואלים עליו, אז למה מלא שבת לשבת מותר? אז זה הבעיה של כיפול הטלית. מה? משבת לשבת אין בזה בעיה. לא, לפי הרמב״ם יש בעיה. אנחנו פוסקים, זה משום הכנה, אז אם זה משום הכנה, אין בעיה, גם שאלה עם שבת לשבת. מה זאת אומרת? אתה מקפל את זה, זה בעצמו, אומר הרמב״ם. ככה אומר הרמב״ם, תסתכל. הוא לא מגזרה. הוא לא מגזרה של מכבס. הרמב״ם אומר, פירוש. אני מסביר, מסביר מה היחידים של כיפול, מה מה? אין מקפלים הבגדים בשבת כדרך שעושים בחול, בלי שינוי. בבגדים, כדי עושים בחול, בבגדים כשיחבשו אותם. כל, אחרי הכביסה, כמו ששחיתה, יש כיפול. הכיפול הזה הוא מאוד משמעותי. תשאלו את האמהות היקיות, הקפדניות, כן? הם לא, אין אצלם דבר כזה חולצה שמחבשים בלי לקפל אותם, או סדים בלי לקפל. הכיפול כמו גיוץ, הוא מיישר אותם. אז לפי הרמב״ם, זה חלק, אף אחד לא אומר דבר כזה. מה פתאום? הרמב״ם רואה את הכיפול, לא הבאתי את זה קודם, כי זה לא דאורייתא. רמב״ם לא רואה את זה דאורייתא, רבנן. לא חשוב, אבל רבנן מדין, הוא מכניס את זה בפרק של כביסה. אין, אף אחד לא מסביר ככה את המשנה. לפי הרמב״ם, כיפול הטלית, זה מכבס, נפקא מינה, שעשו גם משבת לשבת. זה לא משנה, כי זה לא הכנה, לא בעיה של הכנה. זה בעיה שבזה שאתה מקפל את זה יפה, זה תהליך של הכביסה. כן, אז זה שוב הרמב״ם שמענו קודם. טוב, עכשיו, אז אמרנו על האור, על השיער. עכשיו השאלה של מים או יין, דרך לכלוך, מה שאומרים הראשונים. טוב, לכאורה, לא שייך איסור ליבון ביין ושמן. למה? אתה עושה את פעולת הכיבוש, אבל אתה לא משיג את המטרה, אתה מלכלך, אתה מתנף אותו. אבל קודם כל, בתורה כתוב, איך כתוב? כיבס ביין לבושו, עובדה מענבי עם סוטו. אף אחד לא פרש את זה שזה משמעות של ממש... כיבס? שיש לי הרבה יין, אני מחבס את הבגדים שלי ביין. זה מה שכתוב בתורה, יש לך פירוש אחרי תפרש. מה זה? זה מליצה, אבל המליצה בנויה על איזה היגיון. אתה אומר, יהיה להם כמות כזאת ענקית. לא, כאילו לא, זה גם בגלל שגם יש לך בשמן קצתות, שזה הגיוני, כאילו זה נגיד יש לך כסת שלו, אתה רוצה שזה יהיה רך יותר. מה? לא, דם ענבים. סוטו, זה בגד. לבושו, כמעט בעין לבושו. דם ענבים, סוטו, סוט זה בגד. מה זה סוט? אז הוא מחבס, למה ילד יהיה שפע כזה שיכולו לחבס את הבגדים ביין. מי ירצה לחבס בגדים ביין?
אבל זה פסוק בתורה. כל האנשים לא מפרשים את זה שהם יחפשו בשביל ניקיון. אלא בשביל מה יחפשו? יש לו הרבה יין שהתלכלך לו הרבה גן, ואז צריך לחפס אותו, כל מיני הסברים אחרים. טוב, אבל זה פשט הפסוק. עכשיו, טוב, אז נעזוב את הפסוק, אם אתם לא רוצים, תעזבו את הפסוק. אז כמובן, הסוגיה מסוקרייתא דמנזייתא. אסור לעידוקי באותו, אז רש"י והר"ך אומרים, משום סחיטה, כותבים התוספות. הרי סחיטה זה רק במים, הרי יין לא גזרינן, שאין אדם חושש, אינו יכול לנקותו מרחום או חזותו. מכל מקום אסור לסחוט, דכי סחיט למתלבן הבגד קצת ראה ומחבס. והראיה שהוא מביא מהשמן. כתוב בשמן, והרי סוח העת, מה אכפת לי שתסחט? זה לא מים, זה לא מנקה את השיער. סחיטה זה משום קיבוס, מים מחבסת, מים מנקה. אומר תוספות מכאן, שיין ושמן, עוד, אסור להדק מוחין בפי הפח, גם זה יין. וכותב המאירי, איסור תורה יש, שאף על פי שאין זה מלבן לגמרי, מלבן הוא קצת, הוא מעביר הכתם. הבגד יצא מלוכלך, אדום, אבל הכתם כבר לא יהיה. למשל, אם יש תינוק שעשה מרגליים בחיתול, היום אין, ברוך השם, אבל כשהייתי ילד, החיתולים היו מבד. אז אם כל פעם היה צריך לחבץ, אם באמצע השבת יש מרגליים, אז אתה נניח שופך יין, אז אתה רוצה, אתה מעביר את המרגליים, החיתול מלוכלך, אבל לא בצואה, לא במרגליים. אז זה מה שאומר מאירי, הוא מלבן, לא מלבן לגמרי, מלבן מוציא את הכתם. אבל מה נעשה עם המשנה? מסננים את היין מסודרים. פירוש, לכתחילה, שמותר לסנן את היין מסודרים. מה נגיד שם? הרמב"ן אומר לבן וכן הלאה, ואין הלשון מתוקן, הסוחט בגד תועדת צובע, הוא שמתכבס הבגד בכך מועט. הר"ן אומר, פשיטה דלתה בבגד, ויש מפרשים, שום צובע, אבל ביין, לקה בשום צובע, לא נחלב אותה צביעה. טוב, אז אם ככה יש מחלוקת בליבון, בחומרים שלא מנקים, מלכלכים, אבל לא מנקים. אז לפי זה, משקה שהוא כן מנקה ולא מלכלך, למשל, יין לבן. אתם יודעים שהיום נותנים בקידושין לקדש על יין לבן כדי לא שהקלה של השמלה לא תתלכלך ביין אדום. אז הרבה... זה מתלכלך, אתה פשוט לא רואה את הלכלוך. מה? זה מתלכלך, אתה פשוט לא רואה את הלכלוך. כן, זה מה שמתכוון, שלא יבלוט. טוב, אז אתה אומר שיין לבן כמלך, אבל אם יהיה חומר שהוא לא מים והוא לא מלכלך, יהיה אסור. אז מה שלא לא דווקא מים, כמו... בקיצור, אלה שמתירים ביין, כי הם אומרים שזה מלכלך. לא בגלל שזה לא מים. מים משמע זה כל הנוזלים, רק אין לנו נוזל כזה שלא מלכלך, זה דרך לכלוך, דרך תינוף. כן. טוב, עכשיו מה לגבי שריה במים ובלי כיבוס? היה מהלך בשבת, פגע באמת המים, זימנין דמית וסמיה, מנה מיה, ואת ידי סחיטה. משמע, סחיטה היא הבעיה, אבל עצם זה שהבגד שלו נשרה במים, זה לא בעיה. למה? נידע שאין לה בגדים, מערמת את עובדת בבגדיה, ההולך לגבי פני אביו, עובר עד צווארו במים. למה? אמרנו שבמים השריעה היא אסורה. מה אתה רוצה בכל זה? אז התוספת השנים אומר, שרק אם יש לכלוך על הבגד, אז השריעה שלו במים זה כיבוס. אבל סתם שאדם עובר עם הכנסי המנקים שלו בתוך שלולית, זה לא כיבוס, מה זה כיבוס? ההפך, זה לכלך אותו. ואתו זאת השנים תראית ששריעה אסורה רק בבגדים המתכבסים מהרה, ולא באלה שצריך לטרוח בהם הרבה. לא ברור, חילוקים לא ברורים, כי אנחנו יודעים שלהלכה אנחנו פוסקים ששריעה במים אסורה בבגד. ומה עושים עם כל הגמרות האלה? מה? שריעה אסורה בגזרה של מסכות או מדורות? לא, אנחנו אומרים שבעור השריעה היא לא כיבוס, ובבגד כן. שריעתו זהו כיבוסו. צריך לתרץ את זה, איך מתרצים את זה? השאלה עדיין קיימת. מה? השאלה עדיין קיימת. כן? בעור עדיין אין שריעה. כאילו בעור... בעור אין שריעה. לכן אין איסור. מה אין? אין
אין סחיטה כזאת. נכון. אה. אולי אם זה שריעה בשביל, כאילו בגלל שאתה לא לזכות, או שרק איזה מיקרו עשור כזה כאילו. אבל שם לא כתוב סחיטה, כתוב שם שריעתו זהו קיבוצו, לא מוזכר בכלל סחיטה. בהולך שם הישחת, אבל בשריעתו זהו קיבוצו, בדרך כלל לא. טוב, על קיבוץ וסממנים דיברנו, שאלה מעניינת מאוד. אם שמת כל מיני חומרי ניקוי ושפשפת בלי מים, האם זה נקרא קיבוץ או לא נקרא קיבוץ? טוב, גיהוץ זה עולם בפני עצמו, אף אחד לא יודע בדיוק מה זה הגיהוץ של פעם, אז אני לא אכנס לזה. מה עוד? שיער ואור אמרנו. טוב, אני חושב שכללנו את הכל. נראה, אם יש עוד משהו שלא אמרתי לכם. ותזכרו מה שמעתכם על הרמב״ם, על מלאכה בשבת בתהליך, אפילו בדאורייתא. כן, יש עוד דבר שלא אמרתי, אבל הוא מאוד מאוד מוזר. אף אחד לא יודע לבאר אותו. הירושלמי. של אישה שצובעת את הפנים בסרק, הירושלמי מזכיר בזה קיבוץ. מכירים את זה? אני קורא את זה. מיד נקרא את זה. זה פשוט קשה להבין מה רוצה הירושלמי. כן, אני אקרא. אותם, עובדים, קשה בשביל זה. רק שנייה. נושל מי חשוב. כן, נושל משבת, פרק זין, הלכה בית. ההן דמגפר על מנה נחבלין אליקה. אף אחד לא יודע בדיוק מה זה, אומרים שזה בגופרית. הדה איתתה דשרקה אפה, דשרקה מעזלה. ההן חייתה דאב חוטה גופה, זה מבינים, שם את החוט בפה, כשהוא טובה, מלבן אותו. אבל השריקה על הפנים שלה, למה זה נקרא מלבן? מה מלבן בזה? אז יש אומרים שהכוונה פודרה כזאת שמעבירה כתמים בעור, אבל זה בכלל לא מובן. מה זה מעבירה? היא מכסה אותה. יש חומרים שמחזיקים את הצבע הטבעי שלה, או מחדשים אותו. זה יכול להיות. כל מיני מסכות. מה? לא, בעור אמרנו שיכול להיות שיש, רק ששריעתו, אין סחיטה. החומר הזה שם הצבע, חוזר הצבע שלה? כן, כל מיני מסכות. בימי הירושלמי ידעו את זה. בימי הירושלמי ידעו לך. זה לא הירושלמי, הירושלמי. צובה צבע אדום, מה, להגיד שזה מחבס, מלבן, מה הכוונה? לא מבינים מה הכוונה. גם לכאורה אור זה אור של בהמה. נכון. אז תסתכלו בירושלמי הזה, לפחות שתדעו שיש ירושלמי כזה. אגב, הרבה ירושלמי בשבת הוא קשה, הירושלמי בשבת הוא קשה. תסתכלו בירושלמי הזה ותראו, אולי יהיה לכם, אחד הרבנים שלכם יהיה פתרון לזה.